met you in the summer. To my heartbeat sound, we fell in love. As the leaves turn brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, גל, הרבה הרבה מזל טוב אלוהים מהולדת שלך ולבר מצווה שלך. תמשיך להיות תמיד אותו ילד מדהים שהיית, ושיהיה לך רק אושר ושמחה. מזל טוב. גל, מזל טוב להולדת שלך, שתמשיך להיות כמו שאתה, ותהיה חבר טוב. תמשיך להיות כזה חבר טוב, שתמשיך להצליח ככה עם בנות, שתשתפר, תמשיך להשתפר בכדורסל ולהיות שחקן טוב. שתמשיך להיות טוב בלימודים, בכל מה שתרצה, וזהו, מזל טוב, בקלאות. גלוש, מלא מלא מזל טוב, עד 120, שתמשיך להיות כמו שאתה, חבר טוב, תומך, תמיד שם, מצחיק, שתמיד דרך בדרך הפרחים והשושנים, ולא בדרך הקוצים הכואבים וזה. שתמשיך להיות שחקן כדורסל טוב כמו שאתה, ותמשיך להיות כמו שאתה בכללי. שפשוט יהיה לך טוב תמיד, ותזכור לחייך גם כשזה קצת קשה וזה, ובסך הכל הכל הטובה, וזהו, כאילו, אני צריך לך טוב, וזה טוב. מזל טוב, תמשיך להיות טוב בכדורסל, תשתפר, ובכל מה שאתה רוצה, שתהיה חבר טוב כמו ש... מזל טוב גל,
אופק נועה, שירלי ואני רוצים לאחל לך בהגיעך לגיל מצוות, שתמשיך להיות מתוק, מצחיק, נבון ואהוב על החברים. מה קורה גל? מזל טוב למולדת שלך, לבר מצווה, את החבר הכי טוב שלי, אני יודע, ואתה תמשיך לדעת לך, תצליח בחיים, תמיד תהיה מוקף בחברים, ושתהפוך להיות אופק מה שאתה רוצה.